צריך שיהיה אדם שמתאים, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. אני רואה מה טוב של עם ישראל, ויהיה משטרה בישראל, יתנהג עם הבריות, כמו שאמרתי, אשר יצאים ואשר יביאים. פעם הרב היה צריך לשבת כמו פנדי בבית שלו, לא עושה שום דבר, מישהו בבית, מישהו שלו שאלה, בא אצלו, כל מבקש השם יבוא לו אל מועד. עכשיו לא כך, החיים שלנו היום השתנו, לקרב את האנשים, להודיע להם, יש הרבה מסכנים ומודעים, והוא מדריך אותם דרך תורה, דרך ישרה, להשפיע על הציבור היקר שלנו, שאת בניהם המשיכו את דרכם, כדי לשים אותם תלמודי תורה. כשיש רב דינמי, לא שווה שלו. כתוב בירד משה מנהר אל העם. העם, צריך אותי, אני הולך לעם.